אוריון גלאס הינה חברה פורצת דרך בענף הזכוכית לבניין. המקצועיות, הדיוק ובקרת האיכות הקפדנית הפכו את החברה לשם דבר בכל הנוגע לביצוע פרויקטים בזכוכית. הידע שצברה החברה, יחד עם צוות מקצועי ומיומן, מקנים לה יתרונות ברורים מול כל אתגר הניצב מולה. אוריון גלאס פועלת במגזר הציבורי והפרטי כאחד. החברה מספקת שירותים לחברות הבנייה והיזמות המובילות במשק הישראלי ועובדת מול אדריכלים, מעצבים ומתכננים. ביחד עם שותפיה, שמה אוריון גלאס את הזכוכית במרכז הבמה. מייסדי החברה הם דור שני למשפחה העוסקת בענף הזכוכית מזה מספר עשורים. הזכוכית מושרשת ב-DNA שלנו ואנו שמחים להיענות לכל אתגר וביצוע מורכב ככל שיהיה. כל פרויקט מתחיל במיקוד ובהבנת הדרישות, בחקר הצרכים ובתכנון קפדני של תהליכי הייצור ושלבי הביצוע, תוך התייחסות לכל פרט ופרט על מנת להגיע לתוצאה המושלמת. ההבנה שעבודת הזכוכית דורשת דיוק מרבי כבר בשלבי התכנון השונים, הובילה את החברה להשקיע במכשור מתקדם וחדשני. צוותי התכנון מבצעים מדידות באמצעות סורקי לייזר, תוך יצירת הדמיות ממוחשבות, סרטוטים מפורטים ובחירת חומרי הגלם הנכונים ביותר עבור כל אתר. תהליכי הייצור מתבצעים במפעלי הזכוכית המתקדמים בעולם, והחשיבה היצירתית של החברה מסייעת להפוך כל דרישה רעיונית למציאות. אוריון גלאס פועלת בפריסה ארצית רחבה, מאצבע הגליל בצפון ועד לאילת בדרום. החברה ערוכה לביצוע עבודות בהיקפים גדולים וברמת דיוק מקסימלית. לחברה עתודות מלאי פרטיות רחבות במיוחד ומגוון מוצרים ופתרונות המותאמים לכל צורך או דרישה בענף הזכוכית. יכולות המגוונות שלנו והרצון העז לכבוש פסגות חדשות עוזרים לנו בכל פרויקט שמציב אתגר מקצועי או שמצריך התמודדות עם צרכים טכניים מיוחדים. אוריון גלאס, מגשימים חלומות בזכוכית.